נקמה מחולון. דם חם בקליבר. מי שרוצה לשמוע חרטות שיעביר תחנה, אבל מי שרוצה לשמוע את האמת על המשחק שישמע המעבדה. אני לא באתי לדבר על אוכל, אני לא עושה מהראפ הקומדי סטור. לא, בשבילכם ראפ זה דידור, באנו לתת לכם שיעור. שילך לעזאזל כל מי שמזלזל. חבד ועבדלת, מי רוצה לשמוע את האמת? בני זונות לא יכולים את האמת לשאת. המחתרת של חולון מביאים לכם את המילה הכבוד הלקסיקון. שאני חושב על זה מדאיג אותי. בהתחלה אומרים חפיף, ואז מוסר מתחילים להטיף. עדיף לפרוש מאשר ללכת ראש בראש. מפיקים חברות תקליטים במצח נחושה בפנים, משקרים תוקים לך סרקים בגב עם השנים. אני מחייך כי לצבועים לא משתייך. הרבה שאומר את זה אחד וחלק, 98% מהרברים לקקנים לא עומדים עד שלהם קש, לא נופלים למונופול. כי במשחק לנו יש כבוד כזה גדול. בני זונות עושים את ההיפ-הופ לבדיחה, זה כמו לצחוק לי בפנים תבין. עוד לצחוק אחרון זה לא איום, זאת הבטחה. הנקמה היא מתוקה, אנחנו אמיתיים היחידים שנותרו. 2% ובמקום לתת כבוד בהופעות הם צועקים לנו בוז. מי זה? אוצלי סופריק בן זונה צבוע שחושב שהוא מביא ברב ובתכלס הוא שומע רב שבוע. כל הראש של המחתרת מאשר הזנב בצנה מזויפת. כי רובכם שרים שטויות שכל שורה שנייה יהיה גוסיף. אם אתם רוצים להצליק תצאו מערב, תצאו לביב, זה לא מצליק לאסוף. אתם בושה למשחק, כן אתם מנסים לעשות אותו ולעשות. לא משנה, מעבדה לייב. אתה עדיין מוכן? תוק אותי, אבל זה לא בוא חמפתה לפתע. חם וקליבר בוא עופר בטוויטר. מקפיצים את המועדון על האינטרנט, מצמצים עם תכשיטים כמו פליקר. אני קרח ומפתיע כמו ביצת קינדר. אני מרוקאי עצבני שאוכל המתחרים כמו דיגר. 1, 2, 3 שגוטריף סנטור, אך במועדון זה מתוק כמו תירוש ששוק. נראה לכולם פה מי הבוס של המועדון, נרביע את כולם בשיטפון של חרוזים מחוש גפי. את ההכרה הם מאבדים, אני נכנס ומעביר צמרמורת. אני עושה ומשיב ביקורת, כי תקראו לי המכה 11 קליבר. תכירו, אז תשירו דם חם, כי זה מה שכולם אומרים שיש בי. ברסמי, בדוגרי, יש לנו סטייל, גם משמו פלסטלינה מפה פלטינה. אז מה אתה רוצה? אז מה אתה צריך? הבנו במשחק את החותמת. עכשיו המחתרת בפני עצמה מדברת חיילי הנקמה במעבדה, חיילי הנקמה במעבדה, חיילי הנקמה במעבדה, חיילי הנקמה במעבדה. קליבר, דם חם, כבוד ללוקו, חיילי הנקמה, ניסן בוגרטי, חיילי הנקמה, חיילי הנקמה, חיילי הנקמה, חיילי הנקמה. כבוד לשי 360 איזה יופי. דם חם בקליבר מחולון, חיילי הנקמה. כבוד. הרבה זמן לא היה לנו אנרגיה כזאת פה. אנשים פשוט היסטוריה, חיים בהווה ועושים היסטוריה.